אנחנו נפתור שאלה עכשיו בגיאומטריה, חמש, לא גיאומטריה, הסתברות, חמש יחידות. הקישור לשאלה נמצא פה למטה. אז בואו נראה. כדי להתקבל למסלול מצוינות בבית הספר, התלמידים צריכים לעבור מבחן מיון. ההסתברות שתלמיד יעבור את המבחן בפעם הראשונה היא פי. תלמידים שלא הצליחו לעבור את הבחינה בפעם הראשונה, יכולים לעבור פעם נוספת. ההסתברות שתלמיד הניגש למבחן השני לא יעבור אותו היא 3P. ידוע כי 48% מהנבחנים לא הצליחו להתקבל למסלול מצוינות. אז בואו נקרא את השאלה עכשיו ונעשה סדר. טוב, אז כדי להתקבל למסלול מצוינות צריכים לעבור שני מבחנים. ההסתברות שתלמיד יעבור את המבחן בפעם הראשונה, כלומר יעבור את המבחן הראשון, היא P. סימנו אותה בעוד P. תלמיד שלא הצליח לעבור את המבחן הראשון ניגש למבחן שני. יכול לגשת למבחן שני. ההסתברות שתלמיד הניגש למבחן השני לא יעבור אותו היא 3P. שהוא לא יעבור את המבחן השני, ההסתברות היא 3P. כמה שפי שווה, לא חשוב. ידוע כי 48% מהנבחנים לא הצליחו להתקבל למסלול מצוינות מצייד פי, גם נתון שפי קטן משליש. בואו נעשה סדר. יש לנו שני מבחנים, אז אנחנו נעשה עץ קטן. זה עבר הקומה הראשונה. זו הקומה הראשונה, תהיה מבחן ראשון. אז יש לנו עבר, לא עבר. אם עבר, נגמר, נכון? התקבל. התקבל למסלול מצוינות. אם לא עבר, הוא יכול לגשת לבחינה שנייה. וגם פה עבר, לא עבר. כתוב שההסתברות שתלמיד יעבור את המבחן בפעם הראשונה היא פי. אז פה עבר זה פי, ולכן זה המשלים. 1 מינוס פי. יכולים להיבחן בפעם נוספת. ההסתברות שתלמיד הניגש למבחן השני לא יעבור אותו היא 3P. ההסתברות שהוא לא יעבור אותו זה 3P. אז מה ההסתברות שהוא יעבור? זה המבחן השני. זה תמיד משלים ל-1. 1 מינוס 3P. זה 3P לא לעבור את המבחן השני. 1 מינוס 3P זה עבר את המבחן השני. ידוע ש-48% מהנבחנים לא הצליחו. כלומר, 48 לא עברו. 48% לא עברו. איפה המסלול שאומר לנו את ה... לא עברו, מי לא התקבל? לא התקבלו, זה. לא עבר, לא עבר. נכון? שזה בעצם 1 מינוס פי כפול 3P. אני במקום לרשום את ה-3P פה, אני ארשום פה. מה אמרו לנו שזה שווה? ל-0.48. כתוב 48 מכל המועמדים, מהנבחנים לא הצליחו להתקבל. לא התקבלו, אז ההסתברות לא להתקבל לתוכנית היא 0.48. מי זה המסלול? זה, הענף הזה. זהו, נשאר לנו פה לפתור, בואו נראה. 3P מינוס 3P בריבוע, שווה 0.48. אני יודע, בואו נעביר את זה. 3P בריבוע, פלוס 3P. מינוס 0.48 שווה 0. נציב במחשבון, יש לנו מינוס 3, 3, מינוס נקודה 48. יצא פי שווה 4 חמישיות וחמישית. 4 חמישיות וחמישית. חמישית, למה אני כותב חצי? אמרו לנו שפי קטן משליש. וכן נבחר פי שווה חמישית, 0.2. זה היה א1, בואו נראה את א2. אני עד כמה שאני זוכר, א2 זה היה סעיף קליל. א2, חשב את ההסתברות שתלמיד נכשל במבחן הראשון ועבר את השני. נכשל בראשון ועבר את השני. טוב, זה מאוד פשוט, כן? כי עכשיו יש לנו מספרים. פי זה 1.02, אז זה יהיה 0.8, וזה 1 מינוס 3P. 3P זה 3 כפול 0.2 זה 0.6, 1 מינוס 0.6 שווה 0.4. מה רוצים? את ההסתברות שתלמיד נכשל בראשון ועבר את השני. נכשל בראשון ועבר את השני זה בסך הכל 0.8 כפול 0.4.
0.32. אז זה הסעיף הזה. טוב, יש לנו סעיף ב' אחרון. בכיתה יש K תלמידים שנבחנו למסלול מצוינות. K גדול מ-5. בוחרים באקראי בזה אחר זה שני תלמידים. לוקחים, מכניסים את היד לכיתה, מושכים תלמיד ומושכים את השני. זו המשמעות של בזה אחר זה. ההסתברות שלפחות אחד מהם יתקבל למסלול מצוינות היא 0.78. מצא את כמות התלמידים בכיתה שנבחנו למסלול מצוינות. אז אולי אנחנו רגילים לשמוע שתיים לפחות, שני תלמידים לפחות, אנחנו רגילים שמה זה? שאחד לפחות, שלפחות אחד. אנחנו רגילים לברנולי. אבל בואו נזכור, ברנולי מדבר על מדגם שההסתברות בו קבועה. פה ממש מודגש בשאלה, בוחרים באקראי בזה אחר זה שני תלמידים. קודם כל מדובר בכיתה קטנה, ולכן ההסתברות משתנה כשאני מוציא תלמיד אחד ומוציא תלמיד שני. בואו נראה, בואו נבנה עץ. לפחות אחד מהם התקבל. בואו נעשה עץ. אני מוציא שני תלמידים, בזה אחר זה. הקומה הראשונה תייצא בהוצאה הראשונה. הוצאה ראשונה. הוצאתי את התלמיד הראשון. מה הוא? התקבל? נבדוק אם הוא התקבל. לא התקבל. תלמיד שני. הקומה השנייה זה התלמיד השני. התקבל? לא התקבל. והתקבל? לא התקבל. זה העץ שמשקף את האפשרויות שלי. אני מוציא שני תלמידים בזה אחר זה, לא ביחד, אלא בזה אחר זה. אפשרות אחת שהראשון התקבל, השני התקבל. הראשון התקבל, השני לא התקבל. הראשון לא התקבל, השני התקבל וכו'. שאלה מה ההסתברויות. אז אנחנו יודעים מהנתון שלנו ש-0.48 לא הצליחו להתקבל. אז לא להתקבל זה 0.48. אז שאני מכניס את היד פעם ראשונה לכיתה ומושך תלמיד, ההסתברות שהוא לא התקבל זה 0.48. והתקבל זה 0.52, המשלים, נכון? בואו נראה, בואו נתאר את המסלול הזה הפעם. עכשיו אני מוציא תלמיד שני. אני אדבר רק על זה כרגע. תלמיד שני אני מוציא. מה ההסתברות שהוא יתקבל? זה כבר לא יהיה 0.48. למה מספר התלמידים בכיתה פחת, שיש לי מספר קטן של תלמידים ואני מוציא בזה אחר זה, ההסתברות משתנה מאחד לשני. בגלל זה תשימו לב שבשאלות שאומרים לנו, אומרים לנו בעיר גדולה, באוניברסיטה גדולה, ביישוב גדול, ששם אם אני מוציא, בוחרים 5 תלמידים ורוצים לעשות ברנולי, ההסתברות לא משתנה. אבל פה בכיתה זה כן. בואו נראה, אני מוציא תלמיד מהכיתה. תלמיד השני, מה ההסתברות שהוא יתקבל? בואו נראה. כמה תלמידים יש לי בפעם הראשונה? כמה תלמידים היו לי שהתקבלו? זה 52%. 52% זה 0.52 מתוך כמה תלמידים? מ-K. שוב, בהוצאה הראשונה, כשאני בא להוציא תלמיד, מה ההסתברות שאני אוציא תלמיד שהתקבל? אז אחוז התלמידים שהתקבל זה 52, אז כמה ילדים, כמה תלמידים התקבלו? 0.52, כלומר 52% מתוך כלל התלמידים, מ-K. אז מה ההסתברות להוציא? יש לי כך וכך תלמידים, מתוך כמה? מסך הכל K תלמידים בכיתה. ולכן זה וזה מצמצם, קיבלנו 0.52. אבל בואו נראה עכשיו בהוצאה השנייה. כמה תלמידים עכשיו יש לי שהתקבלו? כמה תלמידים בכיתה יש לי שהתקבלו? היו 0.52. כ-A תלמידים, אבל אחד כבר יצא, נכון? הראשון התקבל. ולכן מספר התלמידים שהתקבלו, שיש לי כרגע בכיתה, זה 0.52K, מה שהיה בהתחלה, פחות האחד שהוצא בפעם הראשונה. 0.52K פחות אחד. מתוך כמה תלמידים בכיתה? עכשיו בכיתה כבר אין K תלמידים, יש K פחות אחד, כי אחד יצא.
אז ההסתברות להוציא פה, בחלק בתלמיד השני, להוציא תלמיד שיתקבל זה זה. 0, יש לי 0.52K תלמידים, זה מספר התלמידים פחות 1, מספר התלמידים כרגע שנותרו בכיתה, שהתקבלו, מתוך כמה תלמידים נשארו בכיתה, K מינוס 1. אמרו שלפחות 1 יתקבל, אז אני צריך לעשות זה, נכון? יתקבל, יתקבל, 2, זה בסדר, לפחות 1, זה 1 או 2. יתקבל, לא יתקבל, זה גם טוב. לא יתקבל, יתקבל, זה גם טוב. אז במקום לעשות את שלושת המסלולים האלה, שזה נראה לי גם מורכב ככה עם כל האותיות האלה, אני אומר לעצמי, רגע, הם רוצים את כל האפשרויות, חוץ מאיזה אפשרויות? חוץ מהאפשרות שלא יתקבל, לא יתקבל. כן, הם רוצים את כל הענפים, חוץ מהענף הזה. אז אולי נעשה אחד, פחות הענף הזה. לא יתקבל, לא יתקבל. בואו נרשום פה, מה ההסתברות שהוא יתקבל 0.48. ושוב, אני אדגיש את זה. למה? יש לנו כמה תלמידים בכיתה לא התקבלו, 48% מתוך כמה תלמידים? מתוך K. 48% זה 0.48K. זה מספר התלמידים שלא התקבלו. מתוך כמה תלמידים יש בכיתה כרגע? K. אז אפשר לרשום את זה ככה, אבל ה-K התבטלו. אבל בהוצאה השנייה, כמה תלמידים יש לי בכיתה, כרגע שאני בא להוציא את התלמיד השני, כמה תלמידים יש לי בכיתה? 0.48K פחות 1. הוא הוצא. זה שהוצא קודם לא התקבל, אז כרגע מספר התלמידים שלא התקבלו זה 0.48K פחות 1. וכמה? מתוך כמה תלמידים בכיתה? K מינוס 1, כי 1 יצא. אז פה זה 0.48K מינוס 1 חלקי K מינוס 1. מה אמרנו? שהם רוצים את הכל, רק לא זה. אז אנחנו עושים 1, פחות הענף הזה. מה זה הענף הזה? זה 0.48 כפול 0.48, נשים את זה בסוגריים, 0.48K פחות 1 חלקי K מינוס 1. אבל אמרו לי מה ההסתברות הזו שווה, אומרים לי, בוחרים באקראי בזה אחר זה שני תלמידים, ההסתברות שלפחות אחד מהם יתקבל למסלול מצוינות זה 0.78. כלומר, הדבר הזה שווה ל-0.78. זהו, המורכבות הייתה לבנות את המשוואה הזו, להבין את זה, שמדובר בהוצאה ללא החזרה. עכשיו נשאר רק לפתור את זה כמשוואה, בואו נראה. אני אכפול את המשוואה ב-K מינוס 1, אז זה כופלים ב-K מינוס 1. את זה נכפול. ב-1, כי כל זה בעצם תחת קו שבר 1, 0.48 כפול זה. ואת זה נכפול ב-K מינוס 1. 1 כפול K מינוס 1, מינוס, זה נשאר כמו שהוא, כי המכנה הצטמצם, 0.48, רק לא לשכוח סוגריים, 0.48K מינוס 1, שווה 0.78, K מינוס 1. K מינוס 1, מינוס. 0.48 כפול 0.48 זה 0.2304K מינוס 0.48 כפול 1 זה פלוס 0.48 שווה 0.78K מינוס 0.78. טוב, בואו נרכז כל ה-K'ים, איפה אנחנו רוצים? יאללה, שיהיה פה, באגף שמאל. אז זה יעבור שמאלה, אז יש לנו K1, אני רושם 1 מינוס 0.2304 ומינוס 0.78. זה יוצא מינוס. מינוס 0.0104. את המספרים נעביר לצד שני. יש לנו מינוס 0.78 באגף ימין. נעביר את ה-0.48 במינוס. ואת המינוס 1 נעביר בפלוס. מינוס 0.26. אז נחלק את המשוואה בזה. רגע, פה זה היה K. נחלק את המשוואה בזה ויצא לנו חלקי 0.104 K שווה 25. אז בכיתה יש 25 תלמידים. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו נפגש בסרטון הבא. אז תודה, ביי ולהתראות.